שלום לכולם. הפעם אני רוצה לדבר על גן עדן. מה אני רוצה לדבר על גן עדן? אני רוצה לדבר על התנאי היחיד בעולם של כניסה לגן עדן. זאת אומרת, בכניסה לגן עדן יש תנאי, בודקים אותך, וכל הכניסה לגן עדן תלויה בתנאי אחד. הכרטיס כניסה לגן עדן הוא תלוי בדבר אחד, ואני הפעם רוצה לדבר על התנאי כניסה לגן עדן. תנאי הכניסה היחיד לגן עדן הוא המילה אמת. מה זאת אומרת? גן עדן מייצג את החיים הטובים, והחיים הטובים תלויים אך ורק בדבר אחד. החיים הטובים תלויים במילה אמת. אם אתה אמיתי עם עצמך, אם אתה אמיתי עם עצמך בשלמות, אם אתה אמיתי עם המציאות בשלמות, אתה תרגיש גם טוב באמת. אבל אם אתה משקר, אפילו כחוט השערה, אם אתה לא כנה עם עצמך, אפילו כחוט השערה, אם אתה מטעה את עצמך, אם אתה לא ישן עם עצמך, אפילו בדבר הכי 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 קטן בעולם, מקומך מחוץ לגן עדן. למה? כי האושר בגן עדן הוא אושר אמיתי. יש בעולם שני סוגי אושר, יש אושר אמיתי ויש אושר לא אמיתי. מה זה נקרא אושר לא אמיתי? כל מה שנקרא אצל בני האדם בעולם אושר, זה נקרא אושר לא אמיתי. לא משנה מה יהיה לבן אדם בעולם, הוא אף פעם לא יהיה מאושר. למה? כי זה אושר לא אמיתי. האדם בתוכו אף פעם לא יכול לחוות שביעות רצון מלאה משום דבר בעולם. גם אם בן אדם ילך לכל הפסיכולוגים, לכל הפסיכיאטרים, ייקח את כל הכדורים, ירוויח את כל הכסף בעולם, יעשה את כל מה שהוא רוצה בעולם, הוא לעולם לא יכול להגיע אפילו לרגע אחד של שביעות רצון אמיתית מהמציאות. אין אפילו בן אדם אחד בעולם שאפילו תיאורטית יכול להשיג שביעות רצון מלאה מהמציאות, אפילו לא לרגע אחד. לא משנה מה תעשה, קח את כל השיטות הפסיכולוגיות בעולם, את כל החוכמולוגיות, את כל הדברים בעולם, תלביש אותם בבת אחת לבן אדם על הראש, הוא עדיין לא יצליח לחוות שביעות רצון מלאה אפילו לא רגע אחד בחיים. מה זה נקרא שביעות רצון מלאה? פירושו היעדר רצון לחפש דבר יותר טוב, והיעדר רצון שלא יהיה פחות טוב. כי לא משנה מה יהיה לבן אדם בעולם, הוא תמיד ירצה יותר טוב ותמיד ירצה, לא ירצה שיהיה לו פחות טוב. וזה נקרא אושר לא אמיתי. שכל בן אדם הוא עובד, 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 ואז הוא משיג איזה אושר, אושר, אז הוא לא אמיתי. אבל גן עדן זה אושר אמיתי. מה זה גן עדן? גן עדן זה המקום שבו כשטוב לך, באמת טוב לך. כל כך טוב לך, עד כדי כך שאתה מקבל פטור מהרצון לחפש משהו יותר טוב. זה נקרא גן עדן. והתנאי היחיד להיות בגן עדן הוא תנאי האמת. האם אתה אמיתי? כן או לא. והנושא הזה של האמת, יש בו כמובן הרבה מאוד רבדים. מה זה נקרא אמת? אמת לגבי מה? אז קודם כל, בשאלה הכללית, אמת לגבי מה? אמת לגבי כל דבר. בן אדם צריך להיות אמיתי בכל דבר. מה בעיקר? בעיקר לגבי הנושא של הרגשות, של הרצונות, של הבנת המציאות. בן אדם צריך להיות אמיתי עם עצמו, מה אני באמת רוצה? מה באמת חשוב לי בחיים? למה אני רוצה את הדבר הזה? מה האמת? מה הסיבה שאני רוצה את הדבר הזה? מה האמת? למה אני חושב שזה טוב? מה האמת? למה אני חושב שזה רע? מה הסיבה שגורם לכך שאני אגיד שזה טוב וזה רע? מה האמת? כשאני עושה את הפעולות שלי, מה האמת? למה אני עושה אותם? כשאני רוצה את הרצונות שלי, מה האמת? למה אני רוצה אותם? עכשיו, נכון שאדם לא מוצא תשובה, אבל אין ברירה. אתה רוצה להיות מאושר, אתה חייב למצוא את התשובה. תתאמץ ותתאמץ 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 עד שתמצא את התשובה. אבל הדברים האלה הם דברים ידועים, כי אמרנו אותם כבר המון פעמים. בן אדם צריך להיות אמיתי עם עצמו בכל דבר ודבר בחיים, בשביל להיכנס לגן עדן בסופו של דבר, שהוא החיים הטובים באמת. אתה רוצה חיים טובים באמת? תתחיל לעבוד על מידת האמת שלך. תתחיל לחפש את האמת בכל תחום. כל מחשבה ומחשבה שיש לך, תשאל אצלך, מי אמר שזה האמת? אולי ההפך זה נכון. כשאני חושב שהדבר הזה רע והדבר הזה טוב, מי אומר? אולי בכלל זה ההפך. כשאני חושב ככה וככה, מי אומר? אולי זה בכלל ההפך. אולי גם מה שאני אומר עכשיו אפילו זה לא אמת. צריך לבדוק את זה. לא להאמין לשום דבר. פשוט לבדוק כל דבר. מי אמר שזה אמת? אולי זה לא אמת. אבל בכניסה לגן עדן יש מבחן אמת על משהו מאוד ספציפי. מבחן הכניסה, כמובן שבוחנים אותך על הרבה דברים בנושא האמת, אבל יש המיקוד הוא על דבר מאוד ספציפי. האם אתה באמת רוצה להיות בגן עדן? כדי להיכנס לגן עדן צריך רק דבר אחד, לרצות באמת להיות בגן עדן. לגן עדן מתקבל, לחיים הטובים מתקבל, כל מי שבאמת רוצה להרגיש טוב.
אם אתה באמת רוצה להרגיש טוב, אתה תרגיש טוב. אם אתה לא באמת רוצה להרגיש טוב, אז אתה תמשיך לסבול. המעבר בין גיהנום לגן עדן הוא תלוי בדבר אחד, האם אתה רוצה להיות בגיהנום או אם אתה רוצה להיות בגן עדן. עכשיו, בן אדם אומר, מה זאת אומרת? ברור שאני רוצה להיות בגן עדן. מי לא רוצה להיות בגן עדן? מי לא רוצה להרגיש טוב? והתשובה היא פשוטה. אם האדם באמת היה רוצה להרגיש טוב בשלמות, הוא היה מרגיש טוב בשלמות. אין דבר כזה בעולם שאתה תרצה משהו באמת ולא תשיג אותו. לא משנה מה. כל דבר, כולל כל דבר בעולם, גם לרחף באוויר, גם לעשות כל דבר, לא משנה מה, אם באמת תרצה אותו, אתה תשיג אותו בתנאי אחד, שזה יהיה באמת. ועכשיו נסביר מה זה נקרא לרצות באמת להיות בגן עדן, ואחר כך בן אדם יכול לבדוק את זה גם על לרחף באוויר, אבל הדגש פה יהיה על הנושא של מה זה נקרא לרצות באמת. לרצות באמת, כשבן אדם באמת רוצה משהו, הוא צריך להיות במצב רגשי כזה, שבו כל כוח הרצון שלו ממוקד בדבר הזה. זאת אומרת, אם אתה באמת רוצה לחיות נגיד, ואתה חולה סופני, אז הרצון שלך האמיתי לחיות מתגבר על כל רצון אחר. זאת אומרת שאם מישהו אומר לך עכשיו בוא תעשה איזה משהו, ואתה יודע שאתה הולך למות, ואתה יודע שיש תרופה בקצה השני של העיר, אתה תלך לקצה השני של העיר. אתה תוותר על כל הרצונות שלך תמורת הרצון האמיתי שלך להמשיך לחיות. הרעיון הוא שכל זמן שבן אדם מוכן להסתפק באושר שקרי, הוא לא ייכנס לגן עדן, כי הוא לא באמת רוצה להיכנס לגן עדן. בכניסה לגן עדן יש מבחן, והמבחן זה מבחן האושר השקרי. בן אדם שרוצה להיכנס לגן עדן, לפני שהוא נכנס לגן עדן, שואלים אותו, מביאים לו כל מיני דברים, אומרים לו, תגיד לי, מה דעתך לקבל את זה ואת זה? מה דעתך לקבל את זה ואת זה? מה דעתך שנסדר לך קצת כסף? מה דעתך שנסדר לך אהבה? מה דעתך שנסדר לך פה? מה דעתך שנסדר לך שם? וככה בודקים, האם הוא באמת רוצה להיות בגן עדן? האם הוא באמת רוצה לחוות אושר בלתי תלוי, כן או לא? דיינו, מפתים את האדם בכל מיני פיתויים של אושר לא אמיתי, של אושר תלוי. זאת אומרת, בן אדם מרגיש רע, ואז עכשיו יש לו שתי אפשרויות, או שהוא ירגיש טוב בגלל שקר כלשהו, דיינו בגלל שהוא יצליח להשיג משהו בחיים ואז הוא יהיה מאושר. אפשרות שנייה, שהוא ירגיש טוב, אושר אמיתי, בלי סיבה, בגלל שהוא נמצא בגן עדן, בגלל שהחיים שלו טובים באמת. ולפני שאתה נכנס לגן עדן, מציעים לך המון דברים מזויפים, מוכרים שם בחוץ המון זיופים. האם אתה רוצה את האושר הזה? האם אתה רוצה את האושר הזה? ומציעים לך, מה בא לך? בא לך ככה? בא לך ככה? מה בא לך? וכל זמן שהאדם מוכן להתפשר על פחות מהטוב ביותר, הוא לא יקבל את הטוב ביותר, כי אתה לא רוצה את הטוב ביותר. אתה רוצה את הטוב ביותר, אתה גם צריך לרצות אותו בצורה הטובה ביותר. אתה רוצה להיות מאושר באמת? אתה צריך באמת לרצות מאושר, להיות מאושר באמת. אבל אם אתה מוכן להתפשר ולחיות בלי להיות מאושר באמת, אז אתה לא באמת רוצה להיות מאושר באמת. זאת אומרת, אם באמת חשוב לך להיות מאושר באמת, אתה צריך להגיע למצב שמבחינתך זה או להיות מאושר באמת או לא להיות, או לא להיות קיים בכלל. לא אין אנשי לך או לא חי, כי אם אתה חי או לא חי זה לא משנה. בין כך ובין כך אתה קיים בצורה כלשהי. הרעיון הוא זה עד כמה אתה באמת רוצה להיות מאושר באמת. כי מי שרוצה להיות מאושר באמת, שום דבר לא מעניין אותו חוץ מאשר להיות מאושר באמת. ואז הוא לוקח את סך כל הכוחות הנפשיים שלו ומרכז אותם באיך להיות מאושר באמת. ואם האדם אבל מוכן להתפשר על אושר לא אמיתי, אומר, טוב, תראה, אני מאוד רוצה להיות מאושר באמת, אבל עד שאני אהיה מאושר באמת, בינתיים תסדר לי איזה ארוחה טובה באיזה מסעדה. זה אומר שאתה לא באמת רוצה להיות מאושר באמת, ואז לא תקבל להיות מאושר באמת. המבחן של גן עדן הוא מבחן האמת. והדגש זה על עד כמה אתה באמת רוצה להיות בגן עדן. כי מי שבאמת רוצה להיות בגן עדן, וזה יבוא לידי ביטוי בכך ששום דבר אחר לא מעניין אותו חוץ מאשר לחוות עושר אמיתי, הוא ורק הוא ישיג את העושר האמיתי. כי לגן עדן נכנסים רק אלה שבאמת רוצים להיות בגן עדן. ושיהיה לכולם המשך של יום גן עדן אמיתי. תודה.